מסע ישראלי זה מסע של 6 ימים שבו התלמידים יוצאים לשטח ופשוט נחשפים לדברים חדשים. למעשה מסע שעובר ככה על כל מעגלי הזהות שלנו ופותח לנו בעצם שאלות. הכל מתחיל קודם כל מהאדם עצמו, כשאתה יודע מי אתה ומה אתה ולאן אתה הולך. אז בעצם הבירור הזה זה הגרעין הבסיסי שממנו הוא פותח לנו את כל המסע הזה. אני חושבת שאף פעם לא יצא לי באמת לשבת עם עצמי בלי פייסבוק, חברים, וואטסאפ, כל מיני דברים כאלה. אחרי שאנחנו מבינים מה זה המקום שלי בתור בן אדם פרטי, אני מסוגל לגשת למעגל הבא שהוא מעגל רחב יותר, שזה אני והקבוצה. ליום הזה לדעתי יש 2 מטרות עיקריות. המטרה הראשונה זה קודם כל גיבוש הקבוצה. המטרה השנייה לדעתי היא קודם כל הבנה של מה זה קבוצה בחיים שלי. למדתי גם להכיר את החברים שלי לכיתה, והתגבשנו יותר. כמו שאתם רואים, חולצת מסע, היא מייצגת אנשים שרוצים לעשות טוב, וכקבוצה מגובשת וחזקה, אנחנו יכולים עכשיו לבוא ביחד, להביא מהאור שיש לנו, להביא מכל הטוב שיש לנו לקהילה. אני קוראים ניסים, אני מאוד מאוד שמח על זה שהגעתם לפה. המקום הזה זה נקרא מאיר פנים, אנחנו נותנים אוכל לאנשים נזקקים. אם אנחנו לא נדע לתת מעצמנו, אז אין לנו זכות קיום במדינה הזאת בכלל. הוא בן אדם אחד ותראה מה הוא עושה כאילו. אם כאילו אני מתגייס ביחד, זה יהיה, ונצליח לעשות משהו. עם הבן שלי בכיתה ד' כולה. הוא אומר לי, אבא, היום חתכתי את הלחמנייה שלי ל2 כי ראיתי שיש תלמיד שאין לו מה לאכול. אז אם הוא עושה את זה, אנחנו יכולים איתכם להפוך את המדינה. איך אני יכול לאהוב את הארץ יותר? אוקיי, להכיר דברים חדשים, לגלות אלי הדברים שלא ידעתם. היום הזה, תחשבו עליו בראש כזה כמו איזשהו ככה דייט עם הארץ. הרבה מהיום בעצם עובד על מה הזיכרון שלנו כעם. ויאספו פלישתים את מחניהם למלחמה. הפלישתים מתכוננים למלחמה נגד היהודים. הם יכולים לפתוח את התנ"ך ולהצביע, זה היה פה. תחשבו שאנשים שנסעו פה בשיירות כדי להביא אוכל למשפחות בירושלים, מה זה העקשנות הזאת? למה כל כך להתעקש? על מה מתעקשים? אני רואה פתאום שהם לרגע עוצרים הכל ומתחילים לחשוב על אוקיי, אני פה, למה אני פה? הדברים היסטוריים שקרו למדינה קרו גם לי, למשפחה שלי. מגיעים להר הרצל, מדברים את האנשים שבעצם שבזכותם אנחנו נמצאים כאן היום. המסע הישראלי חיבר אותי לארץ, גרם לי להרגיש יותר שייך למדינה. השאלה שאני שואל את עצמי כשאני נפגש עם אנשים כאלה, זה לא איך האדם הזה מת, זה איך האדם הזה חי, איך הוא חי כדי שברגע הזה, זה מה שיצא ממנו. כמובן שעכשיו זה עוד יותר חיזק, עוד יותר גרם לי לשאוף כמה שיותר גבוה להגיע יותר. התלמידים כאן באים להגשים את מה שהחבר'ה האלה חלמו. אתם יודעים שאלירז אחרי שהוא נהרג ולקחו לו את הווסט מאחורה, פתחו אותו וציפו למצוא מחסניות או רימונים או תחמושת. אתם יודעים מה הם מצאו אצלו? הם מצאו אצלו את הציורים של הילדים הקטנים שלו. עם זה הוא יצא להילחם. אתם יודעים למה? כי הוא נלחם בשבילם, הוא נלחם בשביל עתיד יותר טוב. אתם זה העתיד של המדינה ולא אף אחד אחר. ירושלים זה הנקודה, אני חושב, הכי מהותית אצל כל יהודי בפנים. מקום שמסמל את הכיסופים ואת החלומות של כל אבות אבותינו. להגיע לכותל, לגוע באבנים האלה, ולהתחבר למסורת שלנו, להתחבר לשריד הזה של העבר המפואר שהיה לנו. כשאני מגיעה לכותל, אני מרגישה יותר מחוברת לעצמי, בתור יהודייה, לעם שלי, למורשת. אסור לנו לשחרר ולעזוב ולשכוח אף פעם. שאנחנו יהודים ומאיפה באנו וממה אנחנו עשויים. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל. המעמד הזה בעצם מאוד ריגש ויחד אותנו כשכבה אחת. יש מקום אחד שכאילו אני שווה בו ואני ואתה ממש אנחנו אותו דבר ואנחנו אחים. זה מפגן של אחדות פשוט. לא סתם כל היהודים בגולה ובכל הארצות רצו לחזור לפה. פשוט הציונות הזאת שקוראת לך לחזור לארץ פה.
אני חושבת שהמסע נותן לתלמידים את היכולת לקחת חלק יותר פעיל בקהילה, במדינה. להיות אדם שהוא לא מנותק, שיש לו קשר גם לעצמו, לאנשים שסובבים אותו, לאדמה שלו. אני מקווה פשוט לפעוס איזה משהו קטן היום בערב, ובאמת לנסות לפחות, לעשות איזה משהו שישמח מישהו. אולי את אמא שלי נגיד, שאני לא מספיק אתייחס אליה יפה. זה מחבר. זה גם נותן חוויות שאתה לא תעבור אותן במקומות אחרים. מרגישה שהמסע הזה גרם לי להתחבר יותר לעצמי ולהכיר יותר את המורשת שלנו. המסע הזה חיבר אותי יותר ממה שהייתי מקודם למדינה, לרצון, לא יודע, אפילו לשנות פה משהו, לעשות משהו כדי שבאמת שנמשיך להיות פה ולחיות פה. אין דבר כזה שמסע ישראלי, תלמיד עובר אותו ומגיע הביתה אותו דבר. אין, זה עושה עליו שינויים. אני שומע את זה גם מהתלמידים שמתקשרים אליי אחרי זה. זאת נראה לי חוויה כאילו שחווים פעם בחיים.